החממה נגד הקורונה, פרק 2. שכונת שרק המזרחית, טהרן. 25 בנובמבר 2019, 8:03 דקות בלילה. נשר אחד, האם שומע? מכשיר הקשר צפצף באוזנו של דניאל. הוא שכב מעולף על רצפת השיש הקרה בלב החצר הפנימית הקטנה. נשר אחד, הכרתו שווה עליו באיטיות. הוא ניסה להבין איפה הוא נמצא. בליל של צעקות בפרסית הגיע מכיוון הסמטה הסמוכה. סירנות עולות ויורדות נסרו ברקע. דניאל, למשמע שמו, פקח דניאל את עיניו וניסה להזדקף. כאב חד פילח פתאום את חזהו. דניאל נזכר ביריעה שהפילה אותו לרצפה. הוא מישש בידו את נקודת החדירה של הכדור והרגיש את מגעו הקר דרך החולצה. אפוד המגן הציל את חייו, הבין דניאל. אבל המכה סדקה כנראה את אחת מצלעותיו. כל תזוזה כאבה. הוא התרומם באיטיות נושך את שפתיו מכאב. קודקוד כנשר אחד, מלמל דניאל למכשיר הקשר, עדיין מאורפל. תודה לאל, נשמע קולו של מפקד הצוות ארז באוזנייה הזהירה. תן מיקום. דניאל הביט סביבו. החצר החשוכה הייתה ריקה. כמה זמן הוא שכב ככה? הוא הבחין באקברי המת שהיה עדיין שרוע כמה מטרים ממנו. הוא הזדקף וקם, מנסה להתעלם מהכאב בצלעותיו. קודקוד כאן נשר אחד, אני באיזו חצר פנימית. המטרה חוסלה. אני חוזר, המטרה חוסלה. דניאל שמע באוזנו את אנשי הצוות שלו מריעים בשמחה למשמע בשרות הטובות. פתאום עברה בו צמרמורת. המזוודה. הוא נזכר במבחנות הסגולות ובכיתוב המוזר בסינית שעליהן. מי שירה בו נמלט עם המזוודה, אין אפשרות אחרת. ממתינים לך בנקודת המפגש. אתה מסוגל להגיע עצמאית? שאל ארז. זה הזמן לברוח, ידע דניאל. מכונית המילוט שבה חיכו לו כעת אנשי הצוות שלו חנתה במרחק 3 רחובות משם. אבל קודם הוא חייב להבין מה עלה בגורל המזוודה. המבחנות האלו היו מספיק חשובות לאקברי כדי שימלט אותן איתו. מה יכול היה להיות בתוכן? אני חייב לברר פה עוד משהו, המפקד. ענה דניאל והחל לצעוד לכיוון הפתח המוביל לסמטה. אין זמן לזה, אנחנו חייבים לעוף מפה עכשיו. קולו של ארז נשמע לחוץ, לפני שיעלו עלינו. דניאל יצא מהחצר החשוכה על הסמטה הומת האדם. הוא הביט לכל עבר, מנסה לאתר איזשהו רמז למזוודה הנעלמת. מאות אנשים מילאו את הסמטה הצרה, אמבולנסים ומכוניות משטרה חנו בסמוך לבניין הקורס, שאשן עדיין התאמר ממנו. איש לא הבחין בו בתוך המאומה. על המדרכה הנגדית, הוא זיהה נער בחולצת פסים ירוקה, שעמד לא רחוק משם ובהה בהמולה. הוא בטוח ראה משהו. דניאל התקדם לעברו. היי, אתה שם, קרא דניאל בפרסית, שאותה למד בקורס מזורז לקראת הפעולה. הנער הסתובב אליו. ראית אולי מישהו יוצא מהחצר הזו? הנער תלה בדניאל מבט מפוחד. אתה שוטר? שאל בחשש. דניאל לא הגיב. תענה לי על השאלה שלי, פקד על הנער. אני לא יודע, יש פה מלא אנשים. בזווית עינו קלט דניאל התקהלות קטנה ליד הפתח המוביל לחצר. לא טוב, חשב, הוא חייב להזדרז לפני שמישהו יגלה את הגופה שהשאיר שם. דניאל הניח את ידו על כתפו הצנומה של הנער. אני יודע שראית משהו, אמר בלחש. מאיפה אתה? הזדקף הנער פתאום. המפתח שלך לא מפה. דניאל ידע שאין לו שנייה לבזבז. הוא תפס בחוזקה את ידו של הנער והצביע על האקדח שהיה בחגורתו. הנער קפא באימה ודניאל נעץ בו מבט מאיים. תענה לי על השאלה ואני אתן לך ללכת. היו שם שניים על אופנוע, הנער מלמל בכל רעד. אחד ירד מהאופנוע ונכנס לחצר ואז הוא יצא והם נסעו. זה הכל. הוא החזיק משהו ביד כשהוא יצא משם? שאל דניאל בעצבנות. הנער עם הם. מזוודה בצבע כסף.
אוקיי. וראית אולי עוד משהו? איזה אופנוע זה היה? לפתע נשמעו צרחות מכיוון החצר שמעבר לכביש. זה אקברי, מישהו רצח אותו. הנער הביט המום בדניאל. זה אתה עשית את זה, נכון? שאל. באותו רגע הבחין הנער בחבורת גברים שיצאה מהחצר בסערה וזיהה בתוכה מישהו מוכר. פרוק, פה, זה הרוצח! הנער צעק, ואז נמלט מאחיזתו של דניאל. האיראנים הזוהמים התקרבו במהירות אל דניאל העמום. מי אתה? אני לא מכיר אותך, חקר אותו אחד הגברים. דניאל חיפש במבטו דרך מילוט, אך ההמון החל להתקהל סביבו, וטבעת אנושית שהלכה והתהדקה. דניאל נסוג לאט אל קיר הבניין שמאחוריו. תענה לי, מי אתה? אני סטודנט לביולוגיה מאזרבייג'אן, מלמל דניאל, לפי סיפור הכיסוי שהכין לראש. אל תאמינו לו, יש לו אקדח, צעק פתאום הנער בחולצת הפסים, שהספיק בינתיים למצוא מחסה מאחורי ההמון המתגודד. בבת אחת שלפו כמה מהגברים שמול דניאל סכינים. אתה רצחת את אקברי, נכון? אין לי מושג מי זה אקברי, ניסה דניאל בכל כוחו להישמע רגוע. תהרגו אותו, הוא חזיר ציוני, צעק מישהו מאחור. איך אני יוצא מזה חי? דניאל לא נשם רוב אימא. בלית ברירה הוא שלף את אקדחו, אך ההמון שסביבו לא נרתע. דניאל ראה את להבות הסכינים מתנפנפות מול עיניו. נשר אחד, האם אתה בדרך אלינו? הספיקו דניאל לשמוע, אבל האות ניתן. האיראנים הזוהמים התנפלו עליו והפילו אותו לקרקע. אגרוף אחד פגע בצלע הסדוקה שלו. הכאב היה מחריד. המעלומות ניתחו מכל עבר, דניאל ידע שאין לו שום סיכוי. אך לפתע נשמעה צעקה מאחור. תעזבו אותו! התוקפים הפסיקו לרגע את מכותיהם. דניאל, הלום מכאב, הציץ דרך ההמון שמעליו וזיהה מיד את האיש שעמד במרכז הסמטה והחזיר בינתיים את אקדחו לכיס. זה היה האבא שאת הבן שלו הציל מהפיצוץ. אני מכיר אותו, פנה האב לאנשים שסביבו. הוא סטודנט שלי מאזרבייג'אן, הוא בחור טוב, תנו לו ללכת. רחש עבר בקהל. הגברים שחררו את אחיזתם בדניאל שעדיין שכב על המדרכה מקופל מכאבים. סליחה, פרופסור סרפור, אמר אחד התוקפים. סליחה, תגידו לבחור המסכן, נזף בו הפרופסור. כמעט הרגתם אותו. פרופסור ניגש לדניאל ועזר לו לקום. כל גופו בער מכאבים, הוא הצליח להתלונן. רוץ מפה ואל תחזור, סימן הפרופסור בלחש לאוזנו של דניאל. דניאל הנהל. הוא פילס את דרכו דרך ההמון ונעלם אל האפלה. שדה התעופה אפלק, דרומית לטהרן, 26 בנובמבר 2019, 11:35 בלילה. מטוס המטען הקטן כבר החל להפעיל את מנועיו כשהאופנוע דהר לכיוונו על האספלט השחור. הקברנית, ליו מינג, הבחין בו וסימן לאחד מאנשיו לרדת אליו. דרך סגוגית החלון שבתא הטייס ראה את שני רוכבי האופנוע מוסרים לאיש הצוות מזוודה כסופה. לוחשים משהו אל אוזנו, ואז עולים על האופנוע ונוסעים משם בדהרה. האיש מיהר בריצה אל המטוס כשהוא מחבק את המזוודה בשתי ידיו. שים את זה בכספת האחורית. פקד עליו הקברנית ופנה במכשיר הקשר שלו אל מגדל הפיקוח כדי לקבל רשות להמריא. 11 שעות טיסה ארוכות עמדו לפניו, לאורכה של היבשת האסיאתית כולה, עד שינחית את מטוסו ביעד הסופי של הטיסה, בעיר בוהאן. שכיבה.